זאת השנה השנייה שאני צועדת בצעדה בירושלים, השנה אני חלק מצוות המארגנות. אני חושבת שההנכחה של הצעדה בירושלים, מעבר לחשיבות של הצעדה שמדברת, קודם כל השם מדבר בעל עצמו, ומעבר לזה אנחנו ככה מנכיחות את המאבק הזה גם מחוץ לתל אביב, שזה משהו שהוא בעיניי מאוד מאוד קריטי, במיוחד כמו שכאילו רואים, הצעדה פה היא לאט לאט משנה לשנה גדלה ומתקרבת לגודל של הצעדה בתל אביב. על מה אתם מוחות? צעדת השומרות היא הפגנה שמוחה על האשמת הקורבן. אם אתם מכירים ככה את הסיפור רקע, אז ב-2011 בקנדה היה שוטר שהמשפט החביב שלו היה, אם נשים לא רוצות להיאנס, כדאי שהן לא יתלבשו כמו שרמוטות. וככה השם תפס, והצעדה הראשונה באמת הייתה בארץ ב-2012. ומאז אנחנו ככה צעדות עם זה צעד צעד, ומקוות להגיע למצב שבו לא מאשימים את קורבנות ההטרדות המיניות יותר. אוקיי, תגידי, יש לך חברות שאת מכירה שסבלו מתקיפה מינית או מה? בוודאי, אני לא חושבת שיש מישהו שלא מכיר נשים שסבלו מהטרדות או תקיפות מיניות. אחת מתוך שלוש נשים נאנסה, אחת מתוך אחת סובלת מהטרדות מיניות. והאשימו אותן? הרבה פעמים כן, השאלה הראשונה שנשים מקבלות היא מה לבשת, שזה כאילו סטטיסטית לא רלוונטי, את נשים מוטרדות מינית לפי דברים שמטרידים אותן, ולא לפי מה הן לבשו. תשמע, הדברים משתנים, אבל זה קורה לאט. זה עניין של שנים עד שתהיה באמת מהפכה כמו שאנחנו רוצות. המצב חמור, אני לא אשקר. אני צועדת כבר 5 שנים, ועכשיו עם כל העניין של ההפלות, ומה שהיה המחאה הגדולה בכיכר רבין, אני לא מרגישה שדברים מספיק מגיעים לתודעה. לכן אנחנו ממשיכות לצעוד כאילו כל שנה. את מרגישה שבירושלים, לעומת תל אביב, יותר קשה למחאה לתפוס? אני חושבת שזה להפך, דווקא בגלל שבירושלים הנושא הוא יותר, יש גם את העניין של הדת, ואנחנו צריכים להתחשב בזה. הדברים הם לא באותה רמה, כמובן, כאילו בתל אביב יש להם יותר תקציבים, יש להם יותר אנשים שמגיעים, אבל פה זה אחרת, פה זה יותר רגשי, זה יותר בעייתי מהבחינה הזאת, אבל דברים קורים, יש אנשים מגיעים. סקסיזם, גזענות, זאת האלימות! כשהזונות יתלבשו, לא ייגעו בהן. כשהזונות הירושלמיות יתלבשו, לא ייגעו בהן. כשהזונות הירושלמיות יתלבשו, לא ייגעו בהן. אל תיכנס לזה, בסדר? כשהזונות הירושלמיות יתלבשו, לא ייגעו בהן. זה אומר לי, באמת? טוב, מעבר לזה שזה נושא שבעיניי מאוד מאוד חשוב, לא רק כי זה תופעה נרחבת שרואים בכל מקום, אני פה במסגרת הפעילות שלי במכינה קדם צבאית. אני חלק מהמכינה הירושלמית, אנחנו נמצאים פה בקריית היובל, ובכל הימים האחרונים אנחנו בעצם התעסקנו גם להסביר יותר על התופעה ובכללי על הטרדות רחוב, כי זה לא משהו שבכך צריך לעורר אותו פעם אחת בשנה. זה דיון שחייב להיות כל הזמן קיים, כי עד שלא יהיה לשיח הזה נורמליזציה, אז המעשים האלה יהיו נורמליים, וזה מציאות שלא יכולה להתמשך, לפחות לא בעינינו ולא בעיני המכינה. למה יש פה מיעוט של גברים ורוב של נשים בדרך כלל? א', קודם כל אני חושב שמן הסתם יותר נשים נפגעות מהתופעה, אז ברגע שהן נפגעות יותר, אז סביר להניח שהמלחמה שהן יעשו יהיו יותר דומיננטית. אבל אני חושב שהנוכחות הגברית היא קודם כל נוגעת בזה שקשה מאוד לדבר על זה, בין אם אתה הוטרדת, אבל גם לגבי אם עשית משהו, כאילו, גם אם זה היה משהו בתמימות ושלא ידעת באמת מה הסיטואציה, ברגע שקרה המצב, אתה מפחד לבוא ולדבר על זה. אני חושב שגם לזה צריך להיות לגיטימיות בשיח, במקום של הודעה בטעות, ובעצם קרה לזה כמו הבטחה לשינוי. אבל חבל לי מאוד שהם פה מספיק גברים, ואני חושב שזו צריכה להיות קריאה משותפת, גם כי גם גברים מוטרדים, אבל גם כי זה המקום שלנו להגיד, אנחנו לא מסכימים מזה וזה צריך להיפסק. תודה רבה. אבל אם אפשר לשלוט, אבל אם הם לא